העליון מגביל את הכנסת בביקורת שיפוטית על חוקים, זה כולכם יודעים, במיוחד תלמידיי, ראיתי יותר מאחד, ועל הממשלה, ההגבלה של הכוח זה במסגרת עילת הסבירות. ולכן, תסתכלו רגע לא על עילת הסבירות, תסתכלו רגע על הרפורמה של יריב לוין, שר המשפטים שם על השולחן. במה היא עוסקת? תסתכלו עליה מלמעלה. קודם כל פסקת התגברות. זה אומר שאם בית המשפט יבטל חוקים, אנחנו נחוקק אותם מחדש, גם אם הם פוגעים פגיעה קשה ולא מידתית בזכויות שלנו. דהיינו, אנחנו לא רוצים את המגבלה הזאת של הכוח. 2, בית המשפט לא יוכל להתערב בחוקי יסוד. מה זה אומר? אנחנו רוצים לחוקק חוקי יסוד כאוות נפשנו, כמו שאמר קודם השופט דנציגר, חוק יסוד, לצורך העניין, חוק יסוד דרעי 2, או חוק יסוד דרעי 3. שום מגבלה. בית המשפט לא יוכל להתערב. שוב, אנחנו לא רוצים מגבלה. 3, עילת הסבירות. לא רוצים מגבלה על הממשלה. 4, אנחנו רוצים יועצים משפטיים משלנו. והמילה משילות באה מהשורת משלנו. כשאומרים לי משילות, אני שומעת משלנו. זה השורש העברי של העניין הזה. ו5, כמובן, האחרון חביב, אנחנו רוצים בכלל שופטים קואליציוניים. אנחנו לא רוצים שופטים שמרנים או ליברליים. זה יש לנו בבית המשפט העליון, גם שמרנים וגם ליברליים. אנחנו רוצים, אומרים לנו בשלטון, שופטים קואליציוניים, שזה משהו אחר לגמרי. זה בדיוק מה שאורבן יש לו בהונגריה, ויש את זה גם בפולין, ויש את זה גם בטורקיה, ובוודאי יש את זה ברוסיה וכיוצא. שופטים של השלטון. ולכן הרפורמה כולה עוסקת רק בכוח שלטוני. ואחרון חביב, לא אחרון, לפני אחרון. עילת הסבירות, וזה נאמר כאן קודם, ומבחינתי זה הכי חשוב. עילת הסבירות היא רק הלבנה הראשונה של השלטון בהסרת מנגנונים של כוח. זאת אומרת, הסרת מנגנונים שמגבילים אותו. של השתלטות. דרך עילת הסבירות אפשר יהיה להשתלט על כל שומרי הסף ועל כל המינויים של האנשים הבכירים בשלטון. יהיה מאוד קל להשתלט. וזה בדיוק הרעיון של, זה נקרא constitutional capture. אתה תופס, אתה שווה מהמילה שבי את המנגנונים אחד אחרי השני. ולכן מבחינתי ובעיניי, כל עוד ההפיכה המשטרית כולה על השולחן, עילת הסבירות דינה כדין הפיכה משטרית מלאה. ולכן כך צריך להתייחס אליה. לא לדון על נוסח כזה או אחר, כי זה ליפול לידיים של השלטון הפופוליסטי שאומר בואו נדבר על התוכן ואחר כך נעבור לשלב הבא. להסתכל עליה כאילו זו לבנה שעוד 1 או 2 זאת תהיה כבר מדינה שלא הכרנו. ואחרון אני רוצה להקריא לכם משהו. אנחנו הזמנו, המכון הזמין בשבועות וחודשים האחרונים הרבה מאוד אנשים מפולין והונגריה, מדינות שעברו שחיקה דמוקרטית והן אינן דמוקרטיות כמו שאנחנו מכירים היום. הרבה פרופסורים שבאו והסבירו איך זה עובד בפועל, כי לקרוא ספרים כולנו יכולים, אבל לשמוע את זה, זה משהו אחר. אנשים שהיו אצלנו ולקחנו אותם להפגנות וחזרו לדבר איתנו עם דמעות על העיניים ואמרו, אילו אצלנו הייתה התנגדות מן הסוג הזה, אולי לא היינו במצב שהיינו היום. ואחד מהם שהזמין עמיתי פרופסור יניב רוזנאי, הוא אולי המומחה הגדול בעולם, גם למה שקרה בפולין, אבל גם לדמוקרטיות בנסיגה, קוראים לו פרופסור סדורסקי. פרופסור סדורסקי הוא היום, זאת אומרת, הוא היה גדול המבקרים של מה שקרה בפולין. הוא עמד לדין על ידי השלטון 3 פעמים, חלק מהמשפטים עדיין נמשכים, הוא היום גר באוסטרליה, הוא היה בארץ לפני כ3 שבועות, ליומיים, לסיבוב הופעות כמו שקראו לזה, והוא נתן לנו, וזה מופיע כמובן גם ברשת, את 10 הדיברות אם תרצו, 10 המאפיינים, מפת הדרכים של שלטון אוטוקרטי, שלטון יחיד, פופוליסטי. בכל קשר עם המציאות הישראלית אני משאירה את זה לכם. הנה 10 הדיברות. 1. הצגת האופוזיציה כבלתי נאמנה וכבלתי לגיטימית. 2. תקיפה שיטתית של עצמאות בתי המשפט. 3. החלשת התקשורת הפרטית. 4. השתלטות על התקשורת הציבורית. 5. הפחדה שיטתית של ארגוני החברה האזרחית ויצירת ארגונים מטעמו של השלטון. 6. פוליטיזציה מוחלטת
של כל השירות הציבורי, של משרתי הציבור, של המשטרה ושל שירותי הביטחון. 7. חלוקת שלל כסף לתומכי המפלגה. 8. השתלטות על ועדות ומנגנוני הבחירות. וב8 אני אומר בסוגריים, שימו לב להצעות החוק שעוסקות בוועדת הבחירות המרכזית. סגור סוגריים. 9. צמצום ההפגנות, חופש ההתארגנות, הביטוי והעיתונות. ו10. רטוריקה של משילות. הכל אנחנו עושים בשביל המשילות. ולכן, כשזה נמצא פה, אנחנו כולנו מבינים שדין סבירות כדין הפיכה משטרית מלאה. בהצלחה לנו.